אתם מאזינים כולה לנענע? ממש לא. הפודקאסט על עולם המחול המזרחי, או בקיצור, ריקודי בטן. מגישה רקדנית הבטן גילי לב-ארי. ברוכות וברוכים הבאים להסקט שלי, כולה לנענע, ממש לא. אני גילי לב-ארי, רקדנית בטן, מדריכת מחול מזרחי, מופיעה בארץ בשמחות ואירועים. יש לי מופע יחיד בשם את לא נראית, הצגת יחיד שמספרת את הסיפור האישי שלי, סיפורה של רקדנית הבטן החנונית ביותר במידל איסט, וכיף להיות פה שוב, והיום עם רקדנית מאוד מאוד מיוחדת, מהוותיקות והמצליחות בארץ, אז זה כבוד, אנבל שלום, רקדנית, קוריאוגרפית, יוצרת, מורה להמון תלמידות, ובואי תציגי את עצמך במילים שלך. אז כן, שמי אנבל, ואני כבר 40 שנה בתחום. too much. אבל כיף לי עדיין לרקוד, כיף לי עדיין, תמיד נהניתי לעשות את מה שאני עושה. והייתי בין הרקדניות הראשונות בארץ. כאילו, כשאני התחלתי, אולי היו 4-5. והיה קצת קשה, לא אגיד לך שזה היה פשוט, כי להיות רקדנית בטן לפני 40 שנה, זה הייתה עדיין סטיגמה על נשים שרוקדות, ואיך את אומרת, מהנטזת, מנענת. כן. בדיוק. וואו, אז יש לך סיפורים 40 שנה של גם חוויות משמחות וגם סטיגמות והערות, וזה יהיה מרתק. אחד הדברים גם שכיף לי איתם היום זה שאני מאוד מכבדת ומעריכה ואוהבת את אנבל, אבל אף פעם לא יצא לי לשוחח איתך, אז היום פעם ראשונה שאני אשמע את כל הסיפורים המעניינים, ואני בטוחה שכל מי שיאזין ותאזין ייהנו. אז נתחיל עם שאלון קצר? כן. בכיף. אז כשאת רוקדת את מרגישה? משתחרר, תלוי, אם אני מלמדת או אם אני מופיעה, כאילו זה שני דברים שונים. גם וגם. גם וגם. כשאני מלמדת אני מאוד נהנית לבוא לתלמידות שלי, ולעשות אותן שמחות, ותמיד אני אומרת להם שזה קודם כל נפש, ואחרי זה הריקוד. כשהן מתחילות, אז הן אומרות לי, איך אני אעשה, איך זה? אז תמיד אני אומרת להם, תקשיבו, גם אם אני אלך ימינה ואת תלכי שמאלה, הכל בסדר, העיקר שנלך ביחד, העיקר שנרקוד, מה שתעשי זה טוב. שזה גם הייתה לי הצלחה, כי נתתי להם את האפשרות לעשות מה שהן רוצות בהתחלה, ואז לאט לאט הם התחילו ללמוד. כאילו, 25 שנה אני מלמדת. זה כבר גידלת גם דורות של תלמידות ושל רקדניות, הרבה רקדניות התחילו אצלך והתאהבו בזכותך בתחום. נכון. נכון, תמיד אני שואלת, איפה התחלת, אנבל? אז באמת אני חושבת שכמעט כולן עברו מתישהו למדו אצלך. ואם לא היית רקדנית בטן, במה היית עוסקת? אני לפני שהתחלתי להיות רקדנית בטן, אני התחתנתי בגיל 18. בגיל 21 כבר הייתי אימא לשתי ילדים, בן ובת, כן. ועבדתי בתור מנהלת חשבונות. יש לי עד היום סוג 3. תצחיקה. כן. הייתי מזכירה, וגם מזכירה, גם מנהלת חשבונות, גם עבדתי עד שכאילו שהילדים גדלו, רק בגיל 22 התחלתי לחשוב על ריקודי בטן. מעניין. נגיע לזה בהמשך, באמת תספרי איך התחלת ואיך התחום הזה מצא אותך, כי אני מאמינה שזה מוצא אותנו. אוקיי. איך שזה בוחר אותנו לדעתי. ובואי תספרי לי על החליפה הראשונה שלך. חמוד. החליפה הראשונה שלי, תפר לי בעלי. וואו. כן. הוא גם לימד אותי לרקוד. הוא היה רקדן. בתקופה ההיא, את זוכרת את מייקל ג'קסון הישראלי? כן. אז הוא היה מופיע באירועים,
והוא גדול ממני ב8 שנים, משהו כזה. והחלטנו כאילו שגם אני אהיה רקדנית בטן, כאילו הוא לימד אותי כי הוא ממוצא טורקי, ואצלהם במשפחה היו הרבה רקדניות. הבת של אחותו היו ממש רוקדות מקצועי ויפה, והם לימדו אותי לרקוד. הרי לא היה איפה ללמוד, לא היה שום דבר, כאילו. וזה משהו שעניין אותך, שמשך אותך? כן, תמיד אהבתי לרקוד. אבל בחיים לא האמנתי שאני רקדנית בטן. אבל הייתי מסתכלת עליהם במשפחה, אצל הטורקים, היו ממש, אז היה איברהים עם כל השירים הטורקים, זה היה פשוט מהמם, הייתי מסתכלת עליהם, נהנית. ואז אני ובעלי הולכים לאיזה חתונה, ורואים רקדנית בטן, ואני אומרת לו, וואו, תראה איזה יופי רוקדת, מה זה? אז הוא אומר לי, מה קרה לך? את יותר יפה, ואת רוקדת יותר יפה. אז אני אומרת לו, מה, אתה בטוח? הוא אומר לי, כן. יאללה, בואי תהיה רקדנית, את רוצה? ככה זה התחיל, כאילו בתור... אמרתי לו, מה פתאום? אבא שלי מרוקאי, הוא יהרוג אותי, הוא לא ייתן לי בחיים. אז הוא אמר לי, אל תדאגי, את כבר נשואה, ואני אהיה איתך, ונלך ביחד. ואז הוא תפר לי את החליפה הראשונה. זה היה מצחיק, נסענו לטורקיה, לאיסטנבול, אז שם השוק היה, קפלית שרשה היה מלא חליפות. איזה דברים מאלפים. חלום. כן, ממש. אני קניתי איזה בגד, שעד היום אין אותו, מלא פרחים, בצבע ירוק, כתום, אדום, צהוב, משהו מהמם. באנו הביתה, ואיך זה התחיל? זה התחיל מזה שהיה לבעלי חבר צלם, והוא אמר, בואו אני אכיר לכם את האולמות איפה שאני עובד, שזה אולמי כלנית, אולמי שושבים, אולמי לחיים, ברחוב המסגר, זה מה שהיה פעם. ואז הביאו אותי לאולם, ועשו אותי כל ערב מתנה. הפתעת הערב. וככה התחלתי לרקוד. ההופעה הראשונה שלי הייתה מזעזעת. אני חושבת שאצל כולן, כל מי שהייתה פה וכל מי שאני מכירה, וגם לי תמיד ההופעה הראשונה, מה עשיתי? מה חשבתי לעצמי? אבל נשאר צומחים. ממש ככה. טוב, זה היה באולמי כלנית, אני לא אשכח את היום הזה, ואז התקליטן אומר, קבלו את הפתעת הערב, את אנבל הרקדנית. טוב, בקיצור, אני מתחילה לרקוד עם הצעיף, להסתובב, פתאום קיבלתי פיק רגליים, התחילו לראות לי הרגליים, פתאום הסתכלתי, ואני אומרת, וואי, יש פה 500 איש שמסתכלים עליי, מה אני עושה? זה לא מספיק שאני יפה ומסתובבת, צריך משהו, כאילו, אחרי 3 דקות עשיתי סיבוב עם הצעיף, יצאתי החוצה. ואז בעלי אומר, מה קרה? אבל לימדתי אותך את הריקוד, ואת יודעת את הכל. לא, אני לא יכולה. אוקיי, תרגי. בואי תשתי כוס מים, תנשמי עמוק, והתקליטן לא אומר, היא כבר חוזרת. בקיצור, באמת חזרת, אני מדברת איתך לפני 40 שנה, זה לא... חזרתי, ובאמת רקעתי עוד 2-3 שירים ויצאתי. אחרי 3 הופעות הבנתי, זה מה שאני רוצה לעשות. ואיך באמת התגברת על ההופעה הראשונה שהלחיצה אותך? זאת אומרת, זה בכל זאת משך אותך לחזור, כלומר, גם למרות שהיה מלחיץ. זה היה בזכות בעלי, כן. הוא נתן לי את כל הביטחון. צריך מישהו כי הייתי ממש חסרת ביטחון, תמימה, לא כאילו בעלי ולזה. והוא נתן לי ביטחון, הוא היה גדול ממני, והוא ידע מה זה לרקוד, הוא ידע מה זה אומנות.
יפה, והוא גם ראה שאת יכולה, הוא ראה לפעמים מישהו מהצד רואה דברים שאנחנו לא רואים. והחליפה הזאת, שמרת אותה או שאת לא יודעת איפה היא היום? או שמכרת אותה? מכרת. אה. כן, נמכרה. אבל אני חושבת שזה בכלל מעניין, כי הרבה פעמים החליפות הראשונות שאנחנו קונות יד שנייה, היום בכל זאת יש eBay ואלי אקספרס, אבל אני גם קניתי, ותמיד מספרים לך מי לבשה אותה קודם, וזה מפה וזה משם, זה בא עם היסטוריה. אז זה מעניין, גם, את בטח גם ראית וחווית אופנות של חליפות מכל השנים, נכון? יש... בטח. את יודעת מה עברתי במשך 40 שנה עם בגדים, עם תלבושות? אחרי טורקיה נסעתי למצרים. ואז רציתי ללמוד איך לרקוד. כי זה לא מספיק שאני נכנסת, עושה סיבובים וחוזרת. נסעתי למצרים וקניתי את הקלטות וידאו, שעד היום יש לי אותם, 40 שנה. של סוער זקי, סמיה ג'מאליה הייתה שם, פיפי עבדו ומונה סעיד. מגדולות רקדניות מצרים שהופיעו בסרטים, אני תמיד מסבירה לטובת מי שעדיין לא לומדות ריקודי בטן. כן. אז שווה לחפש, גם יש הרבה דברים ביוטיוב היום, שווה להיכנס לשמות שנאמרו, וזה נורא יפה. כן. וקניתי משם גם חליפה, 3 חליפות. 3 חליפות של רקדניות בטן מקצועיות, ששם הייתה אחת של נגווה פואד. גם כן אושייה, אז... כן. והתחלתי להופיע בשנה הראשונה עם התלבושות האלה. הרבה אומץ, אבל יפה, כל הכבוד. זה מעניין. הייתי מתה לחזור בזמן עכשיו, אנחנו גם ככה מטר מהמסגר, איפה שאני גרה, אם יכולנו להיכנס למכונת זמן ולראות אותך בשנות ה-80 באולמות, שאז באמת, אז הרבה הזמינו, נכון? היום הרי יש עוד אטרקציות, אבל אז באמת הרבה אנשים הזמינו רקדניות. אני חושבת שאין קלטת שאני לא נמצאת בה. היו גם אפקטים כאלה, אז וואו, זה מעניין. כן. אז למי שיש לשאול איפה ההורים התחתנו, ומי שההורים שלהם התחתנו בשנות ה-80, לחפש קלטות, ואולי אנבל מככבת ושווה להציץ. ובואי תספרי לי על איזה רגע מרגש, בטח יש המון, אבל אם איזה רגע שמרגש שזכור לך מהופעה, משיעור, משהו שנחרט לך? רגע מרגש, היו כל מיני דברים שקרו לי בזמן הופעה. למשל, הייתי צריכה לנסוע לים המלח, להופיע לאיזה קבוצה, והם רצו את האטרקציה שאני אעלה על הגמל, והבדואי לוקח אותי לקבוצה. אוקיי? ואז אני כבר מתחילה לצחוק, כי זה היה לא מרגש, זה היה... אוקיי. אני כבר רואה לאן זה הולך. כן, בדיוק. עליתי על הגמל, ועכשיו גמל זאת חיה מאוד שקטה. היא רגילה למדבר, לשקט שלה. והבדואי התחיל לסחוף את הגמל איתי ביחד לאולם, למעל הבדואי שם, והם הפעילו את המוזיקה. ופתאום 2 הרמקולים התחילו ממש לצרוח, כאילו זה היה על גבוה. הגמל נבהל. מסכן. ואת מסכנה, כי את על הגמל. אוי ואבוי. והוא התחיל לצעוק, וכמעט ולבדואי לא הייתה שליטה עליו, כי הוא נבהל, הוא ממש נבהל. והוא התחיל לברוח, איתי ביחד. לא יודעת איך הבדואי הצליח לתפוס את החבל, ולבקש שיסגרו את המוזיקה, עד שאני לא ירד. מזל שזה לא נגמר בפציעה או משהו... פציעה אני לא יודעת, אבל זה היה כאילו... היו לי דפיקות לב. בטח, כי זה גם גבוה, זו חתיכת חיה... כן, ירדתי מהגמל, והיה לי קשה להתחיל את ההופעה.
כאילו, עשיתי שימי אוטומטי. שימי זו הרדת האגן, אני תמיד עושה תרגום בגוף הפודקאסט, אבל וואו, אני מכל הסיפורים שאני שומעת, תמיד אני מדמיינת איזו סדרה או סרט, כי זו פשוט סצנה מסרט, כן? כן. אי אפשר, אם הייתי צופה בסרט הרקדנית בטן, הייתי אומרת, טוב, מגניב, התסריטה השתולל. זה גם הוביל אותי קברנית בתוך השאלה הזאת, כל פעם אני גם שואלת על לוקיישן מעניין, או אביזה, או איזה רהיט שרקדת, אז הנה, גמל קברנית על השאלה. היו לי הרבה פספוסים. כי יש לי גם שאלה, הנה, גם שאלת הפדיחה, אז אם יש לי כזו פדיחה... ממש. היו שני פדיחות. אחת, זה שהגעתי לחתונה, והתחלתי להופיע, ואז אחד האורחים החשובים, בואי תעלי על השולחן. ואני לא אוהבת לעלות על השולחן, אבל אין ברירה, הם כבר, את יודעת, הזיזו את הסלטים, את החומוס ואת הטחינה וזה. לא, את חייבת תעלי. טוב, אין ברירה, עולים על השולחן. עכשיו, אני קולטת שהשולחן הוא לא יציב, והוא עומד ליפול, ואז אני רוקדת עליו ממש ממש בזהירות, ואני עושה רק עם הכתפיים, כאילו לא זזה הרבה. בשביל שאני יודעת שהשולחן עוד רגע נופל. ואז פתאום קוראים לחתן ואומרים לו, תעלה עם הרקדנית בטן על השולחן. אז אני אומרת לעצמי, הנה זה מגיע. וואו, איכשהו עלה על השולחן, הרזקתי לו את היד ואמרתי לו, אנחנו צונחים. צנחנו שנינו למטה וכל הקהל. זהו, בקיצור, צלחות של חומוס עפו. זו הייתה פדיחה אחת, והייתה עוד פדיחה, שממש לא נעימה. אני מדברת איתך בשנים הראשונות שהתחלתי להופיע, את יודעת, לא, עדיין חדש לי. הייתה עוד פדיחה. ראיתי רקדניות בטן שרוקדות עם מקל. כן. אז אמרתי, יאללה, אני גם ארקוד עם מקל. נחמד, לא? ואז התחלתי לסובב את המקל, וידעתי לשחק איתו. ואחרי שסובבתי אותו ימינה, שמאלה וזה, אמרתי, יאללה, אני הולכת להופיע עם המקל. אבל לפני הופעה, אני רגילה למרוח את עצמי קצת בקרם גוף. והרגשתי שהיד שלי מזיעה, אבל אני כבר עם המקל. כן. אוקיי, אז אני משתדלת כאילו להחזיק אותו ככה ובא איזה בחור עם סטיפה, והתחיל לפזר כסף, טטטם, לזרוק עליי. את כבר מתארת לעצמך. איך שאני מסובבת את המקל, בום, אפ המקל על הראש שלו. וואו. הוא אומר, זה מה שמגיע לי אחרי כל הכסף שאני זורק עליי. סתם, בקיצור, אז אמרתי לו, לא, זה בלי כוונה, אף לי, אני צריכה לתרגל. לפחות הוא לא חטף מכה רצינית, אני מכיר. לא, המקל היה... שום דבר, זה לא רוצה, אבל זה לא נעים. בטח. את בקטע של הופעה עם מקל, וזה עף לך. נכון, ועוד ככה, במיוחד שיש הרי הפרסונה של הרקדנית, אנחנו אלגנטיות וניצחותיות, אז כל דבר שהוא פדיחה זה תמיד מוציא אבל בטח יש לך עוד מיליון, אבל אני כן רוצה לשמוע על איזה רגע מרגש כזה, שמישהו, נגיד, הריקוד נגע בו, תלמידה שעשתה תהליך, משהו ככה... בטח גם מזה יש הרבה, בטח. כן. יש לי עד היום, דרך אגב, יש לי למעלה מ-300 תלמידות. פתיחת מספר. כן. 300 נשים שנגעת להן בלב, כן. ועשית איתן צעד לחיים בעיניי הרבה יותר טובים. כי ריקוד בטן, גם אם מישהי עושה את זה רק לכיף, זו מתנה. בטח מי שגם רוקד בקבוצה ובא לפסטיבלים, אבל נהדר. כן. הכי הרבה מה שריגש אותי, זה שהן באות אליי והן אומרות לי, את הפסיכולוגית שלנו. את, כאילו,
אם אנחנו צריכים ללכת קצת לאיזה שעה של שפיות, זה רק אלייך. את לא מבינה מה את עושה, את פשוט לא מבינה. כי אני כבר, וכמה, 25 שנה שאני מלמדת, והן לא עוזבות אותי. 25 שנה תלמידות לומדות אצלי. יש לי היום איזה 12 בתי ספר, 12 מקומות שאני הולכת כל יום. עכשיו, וכל יום אני מלמדת למעלה מ4-5 שעות ביום. זה מטורף. נכון. ואני לא רוצה לאכזב אותם. כאילו, מצד אחד זה קשה לי, זה המון המון, אבל ומצד שני, אני אומרת, איך אפשר לעזוב קבוצה כזאת? זה נשים מדהימות, שמחכות ברגע שאני אגיע. נכון. וזה הכי הרבה מרגש. מאוד. זה מאוד מרגש. גם עוברות איתך תקופת חיים. מי שלומד איתך הרבה שנים זה... וזה יפה שהן, במיוחד במדינה שלנו, עם כל התהפוכות והצרות המלחמות, יש משהו קבוע שאישה יודעת שהיא הולכת לחוג, ואת תהיי שם, והקבוצה תהיה שם. יש לי תלמידה שבמיוחד סיפרה לי, את יודעת שבזכותך אני לא התגרשתי. אני לא הבנתי בהתחלה, מה זה קשור? ואז קלטתי, ואז היא מספרת לי שהיא הייתה כבר בתהליך של גירושים, של עורכי דינים, ואז אמרו לה, לכי ללמוד ריקודי בטן, לכי. מה, כן. בסוף היא אמרה, טוב, יאללה, אולי זה יעזור. היא באה אליי, והיא באה אליי ל3 פעמים בשבוע. והיא פתאום ראתה משהו אחר, כאילו, גישה אחרת. ואז הייתה לי הופעה בהיכל התרבות, ואמרתי לה, את עולה לבמה. את עולה איתי לבמה. מה פתאום? מה לי ולזה? ואז כשהיא הרגישה פתאום שהיא שווה משהו, והיא עלתה איתי לבמה, עם עוד איזה 3-4 בנות, והיא אחרי חודש, באה לבעלה, אמרה לו, אני מבטלת את הגירושים, אנחנו נמשיך לחיות ביחד, ונראה מה יהיה. הוא היה עמום. היא אומרת, וזה היה רק בזכותך, כאילו, מה שהיא סיפרה, שהיא הרגישה שהיא ממש ביטלה את הגירושים שלה. כי היא בעצם הרגישה שונה עם עצמה, זה גרם לה... כן, היה לה משהו חסר, היא לא ידעה מה. והנה, היא מצאה. יש לי עוד תלמידה, שגם אותו סיפור, היא התביישה מאוד מהריקודי בטן, היא ממוצא עיראקי, אצלהם במשפחה ממש היה אסור אצל העיראקים, כן. שהבת תלמד רק מה פתאום. והייתה באה אליי, ואז אחרי חצי שנה לימדתי אותם ריקוד, ואמרתי לה, תשמעי, כולם מופיעות, את חייבת להופיע. אפילו תפרתי לכולם תלבושות. אני תמיד נותנת להם תלבושות. תפרתי לכולם תלבושות, ואמרתי להם, עכשיו אתם עולות, לא משנה, גם אם יש טעות, תסתכלי עליי, לא, אני מתביישת, אני לא מסוגלת, אני זה. אמרתי לה, תקשיבי. אנחנו פה, וכולה רועדת אמרתי לה, זה רק יכול לעשות לך טוב, זה ייתן לך ביטחון עצמי, תראי, את בחורה יפה, חבל. טוב, בסדר, אני עולה. אוקיי, אחרי שעלינו, ירדנו מהבמה, היא מתחילה לפקות, פרצה בבכי, אמרתי לה, מה קרה? חשבתי שאולי קיבלה מכה, נפלה, משהו, ואז היא אומרת לי, לא, אני פורקת, אני פורקת, הכל בסדר, זה משמחה, עשיתי את זה. תראי מה זה, כן. מרגש. כן, זה ממש מרגש. זה באמת ריקוד שהוא הרבה יותר מסתם חוג או סתם ריפוד. עושה פלאים גם, אני תמיד אומרת את זה בכל פרק, יש משהו
נוצרת גם דינמיקה קבוצתית וחברות, את בטח רואה הרבה חברויות בין התלמידות, נכון? בזכותי יש קבוצות שהן כל הזמן ביחד. מדהים. והן חברות ביחד. זה הכל נשים. נכון? מעצמה. כן, זה בהחלט משהו שטוב לכל אישה שיהיה לה את השבט שלה, את הקבוצה. ובאמת, לפעמים רק שעה בשבוע עושה נפלאות ומזיזה עניינים. ואם יכולת לרקוד לצד כל זמר, זמרת, דמות מסרט, זה יכול להיות גם מישהו שחי, זה יכול להיות גם מישהו שהוא לא איתנו יותר, או שזה דמות מספר או סרט, תתפרעי. עם מי היית רוקדת, או איפה היית רוקדת? משהו שעוד לא... כמה? 30 שנה? עשיתי מלא וידאוים עם זמרים. יש לי עם עופר לוי, יום הרווקים. יש לי עם אבי ביטר, עם משה קפיה, עם מי לא? קובי פרץ. יש לי מלא סרטונים איתם. לחפש ביוטיוב, זה נורא יפה לראות את הסרטונים פעם. ויש מישהו אבל שלא יזדמן לך והיית רוצה? את יכולה גם לחזור לעבר, נגיד, יכולה לנסוע למצרים שלפני 100 שנה מבחינתי. או שרקדת עם כל מי שרצית, או בכל מקום ש... רקדתי עם המון מפורסמים, עשיתי הרבה בחיים שלי. ברור. אגב, די הגיוני, כנראה אני אזמין אותך בהמשך לעוד פרק, כי... כן. בואי תספרי לי באמת, אז כשהתחלת לרקוד, איך המשפחה, כי ככה אמרת שחששת אז איך המשפחה קיבלה את אבא שלי לא דיבר איתי שנתיים. כן, הוא מרוקאי, זה לא עובד. ואז ואחרי שנתיים עשיתי מופע מאוד גדול בהיכל התרבות, שנקרא ריקוד חובק עולם. ואמא שלי, אמרתי לה, תקשיבי אמא, את חייבת להביא אותו. תגידי שקיבלת כרטיסים, ואת יושבת שורה ראשונה. והוא לא צריך לדעת שאני עשיתי את המופע, שזה האירוע שלי. אז את שם צעירונת, כמה היית שהפקת את המופע? הייתי בת 27, 30. וואה. כן. והוא הגיע? הוא הגיע, והוא יושב מקדימה. אפילו אחי הגדול היה ואשתו, אני זוכרת. הוא יושב קדימה. אחי הגדול היה מאוד מרוצה מהקטע. ואז במופע היה ריקוד שנקרא, הבאתי כל מיני סוגים, ריקוד חובק עולם, זה אומר שהבאתי מלא רקדנים, רקדני בלט, רקדנים הודים, הבאתי את הרקדנים של איך קוראים לזה? הפולקלורה של אזרבייג'אן. דרך המשי. כן, אלה הקפקזים. אז יפה. והבאתי מלא סגנונות ספרדים, והבאתי אותי. ואז עשינו גם שילוב של הבלט עם רקדנית בטן באמצע. ואז גם לקחתי להקה, ואז רקדתי עם הלהקה, וזה... וממש, זה היה גם עם הרקדנית ורד גול. כן. גם רקדנית ידועה וטובה מאוד. יש וידאו מהמופע הזה? יש תיעוד? כן, עשיתי כמה וידאוים. כן. יודעת שאפשר להמיר אותם לקבצי מחשב, אז אם פעם תרצי לפרסם, אני תשמחה לצפות בכל הדברים האלה. אוקיי. יש אנשים שעושים את זה בתשלום, אז אני ככה זורקת לך גם את הקלטות, אז גם את הקלטות, גם את השירים, אני אחפש ביוטיוב מה שאפשר לראות, כי... בקיצור, הוא יושב שם, אבא שלי. כן. ואומר לאמא שלי, מה זאת הבת שלנו? הוא היה בהלם. ואז הוא לא האמין כאילו שעשיתי כזה מופע שהוא התעלף עליו. ואז הוא החליט שבעצם זה ריקוד אומנותי, ושאני אעשה מה שאני אוהבת, ואחרי זה הזמנתי אותו לבמה, אחי הגדול הביא לי פרחים, וקיצור זה היה ממש ממש מרגש בשבילי.
זה מאוד מרגש, אבל איך החזקת את השנתיים האלה? איך... היה לי קשה קצת, כן, הוא לא רוצה לדבר איתי. אמר לי, מה השתגעת? את מביישת את המשפחה. כן, מה לעשות? ואיך אימא הייתה גם כלפי הריקוד וגם... אמא הייתה תמיד איתי בסדר, כן, מקבלת. היא תמיד הייתה אומרת לי, תעשי מה שאת אוהבת, נכון. זה הכי חשוב. מאיפה אימא במקור? טורקיה. כן. טוב, גם אני חושבת שבטורקיה באמת יש את המסורת של ריקודי בטן שיותר מכירים, נכון? כן, כן. אבל יפה שככה החזקת והאמנת בדרך שלך כן, כן. לא קל. נכון. לא קל. זו תקופה מאוד קשה, כי חברים גם עזבו אותנו. בגלל זה? כן, כן. ספרי לי על זה. היו לנו חברים טובים, שכשסיפרנו להם שאני ויורם החלטנו לעשות הסבה, שאני אהיה רקדנית בטן, והוא הולך איתי להופעות וזה, אז הם עשו פרצוף, והם אמרו, אתה השתגעת? היא תברח לך, מה אתה עושה שטויות? כן, ואז הם ניתקו קשר. קשה להאמין, אבל כן, זה לא נעים. לא נעים, הפסד שלהם בגדול. כן. וספרי לי ככה באמת גם על המופעים שהפקת. איך היה באמת, הרי הייתן מעט רקדניות, אז איך היה באמת לקחת את התחום הזה ולהעלות אותו, באמת, להרים את היוקרה, ואיך עשיתן את זה בעצם? כי אתן סללתן לנו את הדרך, אז בואי תספרי לי על המופעים ועל איך הפכתן את זה ככה למשהו שנחשב מכובד. ביום שהחלטתי ללמד ריקודי בטן, פה זה התחיל. איך החלטת? מה גרם לך? לימדתי בהתחלה בלי תעודה, בלי שום דבר, באתי לאיזה מתנס, איפה? ביבנה. אני לא אשכח את זה. עד יבנה נסעתי, ואני מהמרכז, בשביל ללמד פעם ראשונה. מישהי אמרה לי, בואי, תלמדי. שם התחלתי, הייתה לי קבוצה של איזה 7-8 בנות. ואחרי זה אמרתי, רגע, אם זה מצליח ביבנה, למה שזה לא יצליח במרכז? הגעתי למרכז ברמת גן, לאיזה מתנס, וגם ביקשתי ללמד, וגם שם זה התחיל. היום אני כאילו, אין לי זמן לנשום, וזה כבר 25 שנה שאני מלמדת, כל פעם במקום אחר, בקאנטרים, בכל אזור המרכז, במועדונים, במתנסים, במשכן לאומנויות, ועשינו הרבה הופעות בחול, בפסטיבלים. איפה למשל? נסענו, הופענו בסיציליה, הופענו ברודוס, הופענו בקריטים, הופענו בהמון מקומות. איזה יופי. כן. זאת אומרת, אלה פסטיבלים שאת לוקחת איתך תלמידות, ואתן מופיעות... כן, מופיעות בחול. איזו חוויה חד פעמית לתלמידות, זה נורא יפה. כן. ותגידי, אנשים, נגיד, היום באמת, כמו שאני אומרת, אתן סללתן לנו את הדרך, כי כשאני התחלתי, מן הסתם גם אני כבר 17 שנה, אז היה פורום תפוז, עכשיו יש את הרשתות, וכשאני התחלתי, אבל לא היו המון מקומות בתל אביב, עדיין בירושלים היו יותר, אבל היום באמת בכל מתנס וקאנטרי יש חוג ריקודי בטן, זה מאוד נורמטיבי. ואיך היו למשל, איך את רואה את ההבדל בין אנשים שהגיעו אלייך אז לאנשים של היום? כלומר, קצת נגעת בזה, אבל נשים שהגיעו באמת יותר התביישו, יותר חששו מהריקודי בטן? בהתחלה? כשזה היה פחות נפוץ? בהתחלה. מתנסים? תראי, את מתחברת בעיקר למורה. נכון. השאלה איך את משדרת. מה את משדרת? מה את רוצה לתת לתלמידה שלך? וכשאני... מה שבאמת עשה להם את זה, שהעליתי אותם להופיע. שהלבשתי אותם, ואת יודעת, הם הרגישו נשים פתאום. וזה באמת היה הקטע צמח וגדל עם המקומות העבודה שלי. כן.
תראי לי היום, לפעמים אני יום לאיפה הגענו, זה נמצא היום בסל הבריאות. בקופת חולים את רואה ריקודי בטן. זה נמצא באוניברסיטה. נכון. לומדים את זה בכל מקום. כאילו, אני בתור אחת שאנטיקה, אמריקה וינטג'. אוקיי. המלכה האם, את אחת יש כמה מלכות אם, אז זאת אחת ממלכות האם. כן, ואני אומרת, יאללה, לאן הגענו? מאיפה היינו ולאן הגענו? היינו במצב קטסטרופה של ריקודי בטן. ונלחמנו, כאילו נלחמנו שזה טוב, שזה לא כמו שחושבים. אבל גבר מסתכל על זה אחרת, זה לא יעזור, עד היום. יש ויש, נכון. יש הרבה גברים שמסתכלים אחרת. כן. ערן, בן הזוג שלי שפגשת קודם, שהוא צלם, הוא באמת אוהב ריקודי בטן, לא רק במבט של גבר שאוקיי, סקסי, יפה, הוא הכי אוהב לצפות ברקדניות הקלאסיות שרוקדות כזה מצרי, והוא יודע, הוא ממש יודע להעריך את זה בתור אומנות. אבל כן, נכון, עד היום יש מין ויכוח כזה בין הרקדניות, נגיד מי שמחפשת בן זוג, כן להגיד על ההתחלה, לא להגיד על ההתחלה, כן לכתוב באפליקציית היכרות, לא לכתוב, אני בעד מיד להגיד, ואני חושבת שאם יש למישהו סטיגמה ובעיה, גם אם אני אסתיר את זה, זה יצוץ. אבל בעיניי זו דרך טובה לנפות את מי שפחות מתאים, אני חושבת, אם למישהו יש בעיה עם זה. נכון מאוד. אבל לא כל גבר או בעל יסכים שאשתו תרקוד ריקודי בטן ותופיע. נכון, בגלל זה עדיף לדעת את זה מראש. זאת אומרת, תדע עם מי אתה מתמודד מראש, מתאים לך על הכיפק, לא מתאים לך שלום. נכון. כי עד היום שואלים אותי באירועים, תגידי, בעלך מרשה לך? בטח שאלו אותך, כן. ואז אני אומרת, בעלי עשה אותי רקדנית בטן. שזה מרגש, דווקא יפה. אבל בכלל התפיסה הזאת גם שהבעל צריך להרשות. סליחה, אני בן אדם בוגר, לא צריך להרשות לנו שום דבר. כל אחד עושה מה שהוא אוהב. נכון, אני גם באמת חושבת שאישה שטוב לה ועושה את מה שהיא אוהבת, זה רק, זו אישה שמגיעה הביתה שמחה ורגועה ומבסוטית, ויש לה מה לתת בבית. כשאנשים מתוסכלים בעבודה שלהם, הם עצבנים בבית. אני גם חושבת שאיך שאני רואה את זה, מי שיש לו סטיגמה בהופעות אליי, תהיה לו סטיגמה תמיד. ואני בטוחה גם, כי את רקדנית מאוד איכותית, שאת משדרת, בטח, אני מניחה שהרבה אנשים גם ניגשו אליך אחרי הופעות ואמרו, לא ידעתי שזה כל כך אומנותי ויפה. אלו תגובות, נגיד, שמעת מאנשים בהופעות, נגיד, שהופתעו וחשבו דברים, יצא לך בטח לשנות לאנשים סטיגמה, לא? כן, בטח. זכור לך משהו כזה? כשהייתי נכנסת לפעמים היו אומרים לי, את הרקדנית? את לא נראית. לך היו אומרים את זה? אני בהלם. את לא נראית. ואיך היית עונה על זה? איך צריכה לראות רקדנית? לא ברור. איזה קטע, אני הייתי בטוחה, לי תמיד אומרים את זה. כל פעם, כל מי שפוגש אותי כשאני רגילה ולא בתלבושת, כי אצלי זה אור בהיר ומשקפיים, ואני נראית חנונית, אני נראית חנונית, וגם שאני באה מאופרת להופעה עם איפור לבנוני, ויש עליי גלביה ואיזשהו ז'קט, אז רגע, את הכנרית, את הפסנתרנית, כן. ואז הופעתי, נהנו, ואחר כך אני מתלבשת, לא הורדתי את האיפור, מי זאת, איך היא נכנסה לפה, אבל אני בהלם שגם, אם גם לך אומרים, ואת באמת נראית מאוד, אני לא יודעת אם לא הייתי בתחום ריקודי הבטן, פשוט כי מי שלא בתחום לא תמיד חושב על האופציה של רקדנית בטן, כי אין הרבה מאיתנו, אבל אם הייתי רואה אותך ואומרים במה היא עוסקת, הייתי מאוד מתוקתקת וליידי ומטופחת ומאוד יפה, הייתי אומרת, היא בטח רקדנית מאיזשהו סוג, אולי שחקנית, אולי זמרת, כי רואים שאת מתחום הבמה והפרפורמנס. אבל כן, מסתבר שלכולם אומרים את זה. אלו עוד, נגיד, יציאות מצחיקות שמעת שאמרו, מה אמרו לך למשל שככה נחרט לך? דברים, זאת אומרת, כל מיני תפיסות של אנשים למשל,
לא יודעת, אצל העיראקים זה הכי מצחיק. והופעתי הרבה אצל העיראקים. אז איך שאני מגיעה לאולם אצל העיראקים, אז אני אומרת להם שלום, וזה, יופי, הרקדנית הגיעה. אז את יודעת, הסבתא העיראקית רוצה שכבר אנבל תופיע. אז היא צועקת בכל העולם, ווינו לנבל, ווינו לנבל. אז אמרו לה, היא בשירותים, היא מתלבשת. נכנסה לשירותים וצועקת, אנבל, ווינו לנבל. ואז מישהי עונה לה, רחת בולו תחת. תרגמי לנו? הלכה להשתין ונעלמה, סליחה, כן? יש להם בדיחות של העיראקים, את יודעת, מילים קטסטרופה, אני לא יודעת אם את מבינה, או למשל, הייתה פונה אליו זקנבות, כאילו, הייתה אומרת לבעל, תחנק, תאכל ותשתוק, כל מיני כאלה. ולא משנה, זה בדיחות של העיראקים. כן, זו עדה שמאוד אוהבת את התחום. מאוד אוהבת, את המוזיקה, והם מכבדים מאוד, זה חלק ככה מתוך העיראקים. וואי, גדלתי שם. איזה כיף. אני מאוד אוהבת להופיע במשפחות של עיראקים, ואין לי קשר, אני לא עיראקית מלידה, אבל החברה הכי טובה של אמא שלי היא עיראקית, ובתור ילדה, עיראקית לא. לא, אני אשכנזייה מכל הצדדים. גדלתי ברמת אביב ג' ובניגוד למה שחושבים, זו לא שכונה רק של אשכנזים, יש מהכל. זו החברה הכי טובה של אמא שלי, נוגה בחר, היא משפחה עיראקית. והייתה סבתא חנה, והייתי אוכלת אצל סבתא חנה קובות. ועד היום אני מכינה קובות טבעוניות, אבל בטעם שאני זוכרת, ולשמחתי היא נפטרה לפני כמה שנים, אבל היא לא ראתה אותי על במה, אבל היא ראתה סרטונים שלי ומאוד אהבה. אז היה כיף ככה, אבל כן, כולם, בישראל כולם מכירים את כולם. עד היום שאני באה לאירועים, איך את רוקדת את אשכנזייה? כי קודם כל חושבים שרק אנשים לא מבינים שצריך ללמוד את זה. גם מי שבא מהבית עם כמה תנועות, איתי מתחילים לדבר רוסית. בטוחים שאני רוסיה. זה בגלל הבלון שהייתי, אבל חושבים שאני... בסדר. כן, נכון, בסך הכל, אבל בטח אני משערת שהרבה שראו אותך רוקדת, בטח ניגשו ואמרו, זה מאוד אומנותי ויפה ולא ידענו, נכון? כן. בטח הצלחת לשנות להרבה אנשים את הסטיגמות. כן. מאוד חשוב מה הרקדנית משדרת. נכון. כן. תלוי איך היא בהופעה שלה. לדעתי צריך מאוד מאוד להיזהר, כי עובר מאוד חבל דק בין את יודעת, הפרובוקטיביות והריקוד האומנותי. נכון. צריך ממש ממש להיזהר ולעשות את זה נכון. נכון, לגמרי. ותגידי, תלמידות למשל שבאות, מי שכן באות מבית שרוקדים בו, איך הן מסתדרות או שלפעמים קשה להן פתאום ללמוד? מאוד קשה. כן. מאוד קשה להן. הן לא מבינות איך אני עושה את זה. והן רקדניות. כן. כן. והן לא מבינות איך אני... כאילו, אני אגיד לך מה, הריקוד יש לו... מה הכי קשה בריקוד הזה? שזה הפרדה של כל החלקים בגוף בנפרד. את צריכה ממש שתהיה לך שליטה על כל החלקים בגוף בנפרד שהם יזוזו. נכון. וזה קשה להם. זה בדרך כלל מה שמייקל ג'קסון היה עושה. אבל בשיטה אחרת. כן. אני באמת שמה לב שהרפם דווקא נשים שמגיעות שרוקדות בבית, נגיד בחינות, והן באות והן בטוחות שזה קטן עליהן, פתאום שבאים לשיעור ולומדים, זה לפעמים יותר קשה להם מאשר מישהי שלא רקדה בכלל ריקודי בטן. כן. אבל בסוף, כן, לאט לאט, עובדה שמי עם תלמידות צריך 25 שנה, אז הן נתפסות, ואני תמיד אומרת, צריך לעבור לפעמים את השיעור 2 הראשונים, ואז דברים, הסימונים יורדים, וכולן בסוף רוקדות ומצליחות. ובואי תספרי לנו ככה, איפה אפשר למצוא, איפה את מלמדת, תספרי על הסטודיו שלך, על איפה אפשר לראות אותך בקרוב, למי שמאזינה ורוצה גם. אז ככה, יש את המועדונים של בית עמנואל. ברמת גן. כן.
ששם אני מלמדת נשים בגיל שלי, כן? מעל גיל 60, את יכולה להירשם. אלה מועדוני גיל זהב כאן? מועדוני גמלאים, כן. נהדר, מועדוני גמלאים, אז גם המחיר מסובסד, נכון. וגם מאוד מאוד חשוב, ריקודי בטן מתאימים לכל אישה בכל גיל, גם מי שלא רקדה אף פעם, אז זו הזדמנות נהדרת, ופשוט אם רוצים לשלב תנועה בחיים ושמחה וכיף, ממש אז ככה. כן. אז יש את מועדון יחדיו, יש את מועדון חרוזים, יש מועדון רימלט, יש בית רוזן, יש מלא מועדונים בכל אזור רמת גן שאני מלמדת. בנוסף, יש לי גם סטודיו פרטי שאני מלמדת בבית, במרום נווה, ויש קבוצות שבאות אליי הביתה, שזה נחמד, וגם יש מועדונים כמו קאנטרי המארגנית, קאנטרי מגדלי תל אביב, קאנטרי, סגרו אותו, את ראשון סגרו, גלי הדר סגרו, יש את המשכן לאומנויות. איפה בתל אביב? באור יהודה, בנווה סביון. מצוין. שאני מלמדת, ויש המון. אני מלמדת כל יום 4-5 שעות. שזה לא פשוט, זה כיף, אבל יש את וייב, כל המועדים של וייב ושל הומס פלייס. אוקיי. כן. כן. אז כמעט בכל מקום, וגם כמובן בתחתית הפרק יהיו קישורים לפייסבוק שלך, לכל דבר שמי שרוצה ללמוד אצל אנבל תוכל. יש איזה מופע במה או משהו שמתבשל בקרוב, שאת עובדת עם עצמך, עם התלמידות? כרגע יש את המסיבת סוף שנה שאני עושה ב-30/7. איפה זה? יום חמישי בבית רוזן. זה מסיבת סוף שנה רק נשים, רק תלמידות שלי, אבל אפשר כאילו גם לכל אישה, זה כיף. תהיה חפלה, יהיה אוכל טוב. כמה עולה כרטיס? כרטיס עולה 100 שקל. שווה. כן. נשמע כן. כן, וזה מתחיל כבר ב6:30. אפשר לבוא, לרקוד, לאכול, לשתות. רק נשים. יש משהו מאוד מאוד כיפי שזה... יש כמובן גברים שרוקדים, ויש גם קבוצות מעורבות, וזה מקסים, ויש לזה מקום וזה חשוב, כי יש באמת גברים שזה בול בשבילה, וגם יש משהו יפה, שיש גם את האופציה של רק נשים. זה אווירה... במקרה שלי זה רק נשים, אבל יש לי תלמיד מקסים. זה כיף. והוא לא מפספס אף שיעור שלי. נהדר. והוא שאל אותי אם אני יכול לבוא למסיבה. אמרתי לו, אם אתה מרגיש, כי אתה תהיה הגבר היחיד, אם אתה מרגיש שלא מפריע לך להיות בכל כך הרבה, הוא נשוי. כן. להיות בכל כך הרבה נשים, תבוא, אני מזמינה אותך, אתה תלמיד שלי, ואתה יכול לבוא כמו כל תלמידה או תלמיד. נהדר. וזהו, ונראה מה הוא יחליט. ב-30 אני אדע אם הוא פה. איזה כיף. ומה את עוד מתכננת? יש עוד חלומות בתחום הזה, או בכלל שעוד לא הגשמת והיית רוצה? תראי, הגיל עושה את שלו. כן. למרות שיש משהו בריקודי בטן שכל המורות הוותיקות יותר פשוט חסרות גיל. זאת אומרת, זה לא נראות ילדות, אבל נראות נשים חסרות גיל וקורנות ויפות. כל הזמן אומרים לי זה, אין לך גיל, אין לך. זה קטע של הרקדניות בטן. זה ממש ככה. כי אני חושבת שברוב תחומי המחול, כמעט בכולם, כבר אולי מלמדים, אבל לא נמצאים בפרונט מגיל מסוים, ופה... כן, נכון, לגמרי. אני ארקוד כמה שאני אוכל. תשמעי, אין לזה גיל. נכון. אין לזה גיל. אני מאוד אוהבת לרקוד, מאוד אוהבת לעשות את מה שאני עושה. זה מורגש, זה עובר, בגלל זה התלמידות גם נהנות. אני חושבת שגם מה שיפה בריקודי הבטן זה שבכל גיל אנחנו מביאות משהו אחר, את הניסיון חיים. יש בחורות בנות 20 שרוקדות עם המון אנרגיה, וזה נורא יפה ומקסים. ואז יש אישה בת 60 שעולה, ויש לה את הנשיות ואת הניסיון, ויש מקום גם לזה וגם לזה. נכון. וזה מה שיפה בריקוד הזה, אין לו גיל ואין לו, הוא באמת בשביל נשים.
אין רגע שאומרים לך, זהו. זאת אומרת, את מחליטה מתי שאת רוצה, אבל זה לא... כן. ומה לסיום היית רוצה שידעו על ריקודי בטן שאולי לא יודעים, או שאולי לא מספיק מחודד, או התפיסה מוטעת? יש לך איזה מסר בנושא? אני חושבת שכל אישה באשר היא צריכה ללמוד לרקוד ריקודי בטן. נכון. אני חושבת גם שזה נותן המון ביטחון עצמי. זה מאוד בריא. היום הרופאים ממליצים לכל אישה ללמוד ריקודי בטן. אז זה מחזק מאוד את הרחם, את רצפת האגן, את כל האישה, כאילו, מה שאנחנו. נכון. נכון. כל אישה צריכה ללמוד ריקודי בטן. אני איתך בזה. באמת, ואני חושבת שמי שהאזין על הפרק, יש לה עכשיו המון מקומות שהיא יכולה ללמוד עם אנבל, ובזכות אנבל והדור של הרקדניות האלה, באמת היום זה נגיש לכל אישה, בכל מתנס, בכל קאנטרי, ואני בטוחה שגם נשים, נגיד, שאולי, אם נלך דור שניים אחורה, אולי במשפחה חששו, היום בגלל שזה מכובד וזה על במות מכובדות ובפסטיבלים, ויש את זה בכל מתנס, אז זה כבר משהו מכובד, ואישה יכולה לבוא לחוג בלי חשש של מה יגידו במשפחה, כי באמת זה נהיה ריקוד, כמו שיש פילאטיס ויוגה וזומבה במכון כושר, ובקאנטרי יש ריקודי בטן. נכון, למרות שעד היום תלמידה שלי אומרת לבעלה שהיא הולכת ליוגה, והיא באה לריקודי בטן, כן. שחס וחלילה הוא לא ישמע. יש עדיין. כן. עדיין, וחבל. נכון. זה לא שהיא הולכת להיות רקדנית בטן, היא הולכת ללמוד. נכון. זה גם שמחת חיים, לנפש, משהו. נכון. זה נורא. זה... היה לי תלמידה. יש זמן? יש, בטח. אוקיי. עכשיו נזכרתי, הייתה לי תלמידה מקסימה, וזה היה ממש ממש בהתחלה, ואמרה לי, אני רוצה לבוא איתך להופעות, לראות איך שאת מופיעה, וזה הייתה ממש ממש מתלהבת. והיא הייתה נשואה עם 2 ילדות. ואני לא אשכח את זה. יום אחד, היא הייתה באה איתי בערב, כזה פעמיים בשבוע הייתי לוקחת אותה איתי, ויום אחד היא חזרה הביתה, ובעלה לא פתח לה את הדלת, אמר לה, את תשני בחוץ. והיא חזרה אליי, אז לא היה טלפונים. היא באה אליי הביתה דווקא בדלת, ב-1 בלילה, היא אומרת לי, בעלי לא פותח לי את הדלת, הוא אמר שאני ישן בחוץ. בגלל שאני באה איתה. כן, זה היה נורא. נורא. והיום היא גרושה, כן, ברור. זו הייתה השאלה הבאה, כי אמרתי, אני מקווה שהיא אחרי יופי. כן, העיפה אותו. מצוין. אני מניחה שהוא גם לא היה להיט עוד לפני, אז אם זה הקש ששבר את גב הגמל, אז ברוך שפטרנו. לגמרי. וכן, זה באמת עושה שינוי לכל אישה שרוקדת, זה עושה טוב, ואני באמת מאחלת כמה שיותר שנרקוד, ושבאמת גם היום מי שעדיין שבוי בסטיגמה שיראה ושיפתח, ואני גם באמת חושבת שמי שרוצה לבגוד בוגדת, מי שרוצה לבגוד בוגד, עובדה שאנשים מהרבה מקצועות בוגדים, וזה לא קשור לכלום. בדיוק, זה לא ממש לא. נכון. תקשיבי, אני היום הגעתי לגיל כזה, דרך אגב, יש לי 2 ילדים, בן ובת. שיהיו בריאים. תודה. הם חזרו בתשובה. ויש לי היום 16 נכדים. שיהיו בריאים. כן, תודה. בן פורת יוסף. הם מקסימים. ושאלו אותי, איך מסתדר ריקודי בטן וילדים חרדים? איך זה הולך? אמרתי, זה לא הולך, זה רץ. זה הולך וזה מקסים. הבן שלי תמיד אמר לי, אמא, תמשיכי לרקוד, תעשי מה שאת אוהבת. אפילו שהוא חזר בתשובה. אבל הוא אמר לי כזה דבר, אפשר לעשות הכל, השאלה איך עושים. נכון. הכל אנחנו יכולים לעשות.
במיוחד עם הריקודי בטן על זה שיש את הסטיגמה הזאת, שזה זול ובזה. אומר לי, אמא, כמו שאני מכיר אותך, הרי הוא היה התרבוקיסט שלי, הוא היה בא איתי לכל ההופעות, הוא יודע. והבת שלי הייתה הרקדנית שלי, כן. עד זה שהם חזרו בתשובה, כי הם יודעים מאיפה הם באו. והם תמיד אמרו לי, אמא, תמשיכי לרקוד, תמשיכי לשמח את האנשים, את לא מבינה מה את עושה. אסור לך לעצור לרגע. איזה מרגש. זה מרגש כי לצערנו זה לא מובן מאליו, והרבה פעמים כשילדים חוזרים בתשובה יש קרע, ובמיוחד לפעמים חוזרים בתשובה נהיים יותר צדיקים, אני לא אגיד מהאפיפיור כי זה לא נוצרי, זה לא המחלקה, אבל כן, ולפעמים יש על בסיס כזה ניתוקים, ומרגש לשמוע הדבר הראשון שהוא אמר לי, זה כבד את אביך ואת אמך. נכון. ואז הוא ניגש באמת לספרים, והוא אמר, אמא, מרים, כשקיבלנו את ספר התורה, מרים יצאה בתוף מרים, ורקדה לכבוד הספר. אז מה הבעיה? תרקדי. איזה יופי. מה, אנחנו לא רוקדים? אז קודם כל את עשית עבודה טובה, כי את חינכתי ילדים עם ערכים, קודם כל להיות בני אדם. כן. אז זה... הוא אמר שהאלף בית של החיים, זה שמחת חיים. להיות בשמחת חיים זה מצווה מאוד מאוד גדולה. זה מרגש. זה כיף שסיפרת וזה מרגש. כן. ובאמת שיהיו בריאים הילדים הנכדים. איזה כיף. אז באמת, אתם צריכים, טוב, לא צילמנו היום וידאו, כי חלק מהקטע בפודקאסט שלי זה שאני אוהבת שיושבים בכיף ולא חושבים להיות מצולמים. אבל יהיה פה למטה קישור לכל הרשתות, ותוכלו לראות את אנבל, ואתם תראו כמה היא אישה יפה ואלגנטית, ובאמת חסרת גיל. אז לא להאמין שיש לה כל כך הרבה נכדים, שיהיו בריאים, טפו. והיה כיף לארח אותך. תודה. ואני עכשיו הולכת ליוטיוב לחפש את כל הסרטונים שרואים אותך עם הזמרים, כי אני אוהבת לראות סרטונים כאלה. יפה. אוקיי. וכיף, ושנמשיך לרקוד עד 120. בכיף. תודה שבאת. תודה לך. כולה לנענע? ממש לא. הפודקאסט על עולם המחול המזרחי, בהגשת רקדנית הבטן גילי לב-ארי.